נולדתי בבאר שבע, גדלתי והתחנכתי בעיר, תיכון, עירוני, התגייסתי לצבא, לגבעתי. זו הרוח ששמה הוא גבעתי. הייתי סמך מ"פ בגדוד צבר, מ"פ בגדוד צבר כמעט שנה שלמה, ובשעות האחרונות שלי בתור מ"פ מסלול ב-23 לאוקטובר 2012 נפצעתי. שילון שנפצע ביום ראשון מפיצוץ מטען נפץ בעת פעילות מבצעית סמוך לגדר המערכת ברצועת עזה, איבד את ידו וריסק את השנייה. היום עובר שילון ממחלקת טיפול נמרץ למחלקה האורתופדית. מצבו משתפר אך לפניו עוד שיקום ארוך מאוד, שאותו מקווים המשפחה והחברים הוא יעבור במהרה. סרט נע של החיים שעובר מול הפנים, באמת במקרה שאלו הרגעים האחרונים, אתה מנסה לשחזר ככה מה עברת, אבל יותר מכל, לנסות לעזור את העצומות נפש שיוכלו לקחת אותך מעבר ליכולת גופנית, ליכולת להישאר בחיים ולשרוד אחרי פגיעה כל כך קשה. כתבתי לסרן זיו שילון, חייל ומפקד נערץ, על אומץ לבך והקרבתך בשמירה על המולדת. עם ישראל כולו מצדיע לך. עם ישראל כולו מצדיע לך. תושבי מדינת ישראל ואזרחיה צריכים ביטחון, ואנחנו פה בשביל לעשות את זה. נדרשים אתם, כקומץ מטובי בנינו, לעצור את חייכם ולתת מעצמכם הדרמת חירוף הנפש. כל זה בשביל מטרה אחת, שמדינת ישראל, מדינת היהודים, תמשיך להתקיים, ותופעות כמו שואה ואנטישמיות חסרת כל בסיס לא יקרו שנית. עצם זה שהגעתם לאירוע הזה ואתם חלק מהעמותה הזאת ואתם מתחילים איזשהו תהליך לפני הגיוס הצבאי שלכם, זה כבר מראה את עומק הישראליות שלכם ואת עומק האכפתיות והדאגה. תזכו לראות אנשים וחברים ואוכלוסיות שלא נחשפתם אליהם עד עכשיו. אם זה הקיבוצניק שהתחבר עם העירוני, שהתחבר עם הבחור המרוקאי, שזה שהתחבר עם הבחור האתיופי, שהתחבר עם הבחור הרוסי, הדתי והחילוני, וכולם ביחד יסחבו את אותם הנומקות. באותה שעה, לאותה מטרה, אין לנו ארץ אחרת ואין לנו מקום שייחד אותנו יותר מצבא הגנה לישראל, במיוחד במסגרות הלחומות. שיהיה לכם בהצלחה בהמשך. תודה רבה.